היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש, והיום אני מכין את הגרנולה הכי טעימה שיש באחריות. בואו מיד נצא לדרך, יש לי כאן שקית שיבולת שועל עבה, 400 גרם, לא משנה של איזה חברה, אבל תזכרו שזה עבה ולא האינסטנט. נשפר פנימה לתוך קערה, נוסיף פנימה כוס שקדים, לא כלואים, כן? כוס אגוזי לוז. יש כאן תערובת של גרעיני חמניה וגם גרעיני דלעת. שתי כפות מכל אחד. בזה בעצם סיימתי את התערובת של האגוזים. עכשיו תראו מה אני מוסיף. כף שמן זית. גם עוזר בחיבור, גם נותן ברק, כף סילן, חשמנונת כזאת. תראו שהכמויות האלה מתאימות לכמות גוזים, שקדים, שיבולת שועל ששמתי שם, כשתי כפות דבש דושות, כף סירופ מייפל, פקק תמצית וניל, וממש מעט מלח, שמינית כפית, לא יותר, רק בשביל הניגודיות. זהו, ועכשיו אני מקריב את הידיים שלי ופשוט מערבב את הכל עם הידיים. אין דרך אחרת כדי שהכל יתמזג והכל יהיה מצופה ברוטב. ומתרגלים לזה. אני פשוט מערבב עד שאני מרגיש שממש כל השיבולת שועל וכל האגוזים והגרעינים ספגו מהבלילה שלנו, מהתערובת העשירה הזאת ששמנו בפנים. ממש ללוש. באיזשהו שלב אתם אפילו יכולים ליהנות מזה. זה נחמד. ברקע הדלקתי תנור חום 150 מעלות, וזה חשוב. לא לעבור את ה-150 ולא על מצב של טורבו, אלא גוף עליון וגוף תחתון. זהו, תראו איך זה נראה. הבעיה עכשיו זה להוריד את הקטע הזה מהיד, אבל גם עם זה נסתדר. ניתן עוד קצת לישה. זהו. אוקיי, סיימתי להרבב. אני לוקח תבנית תנור, שמה לה נייר אפייה, ופשוט שופך בשכבה אחת כמה שניתן. זה כמות כזאת מתאימה בדיוק לתבנית. שלא יהיה צפוף מדי. אם אתם סקרנים לדעת איך הורדתי את הגרנולה מהיד, זה פשוט שיתוף פעולה של חלק גירדתי, מרחתי עם היד על הדפנות כאן וחלק עם המרית. וחלק נשאר נדבק, ושטפתי ידיים, זה הכל. עכשיו אני משטח. תשטחו כמה שיותר דק, תנצלו את כל הגודל של התבנית. זהו. כאמור,
תנור שחומה מראש 150 מעלות, לא על טורבו. עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו מכניסים ל-10 דקות, מוציאים ומערבבים. ככה אנחנו עושים 4 פעמים, כלומר זמן אפייה 40 דקות. כל 10 דקות מוציאים, מערבבים, מחזירים לתנור. אוקיי, נתראה אחרי. כאמור, לאחר כ-10 דקות אני מוציא, מערבב ככה. זה פשוט על מנת שהגרנולה תיאפה באופן אחיד מכל הכיוונים, ואני מחזיר לתנור, שוב משטח כמו שהיה. ככה אני עושה את זה עוד 3 פעמים, סך הכל 4 פעמים, וזמן אפייה 50 דקות. אוקיי, לאחר 50 דקות הגרנולה יצאה מהתנור, אני מוציא אותה, משאיר אותה ככה, לא נוגע, פשוט לא נוגע, שום דבר, נותן לה להתקרר לחלוטין, ואז מעביר אותה לצנצנת התאומה שבה אני שומר את הגרנולה. אתם יכולים לראות, צנצנת גדולה כזאת, אתם רואים? כאן אני שומר את הגרנולה, וככה כל פעם שאני רוצה אני משתמש במשמרת סופר טריה ופשוט נהדרת. אז זהו רבותיי, זאת הגרנולה שלנו, אל תחמיצו את המתכון הזה, פשוט גרנולה נהדרת עם יוגורט, עם חלב, עם חלב וקורנפלקס, לקשט על גלידה, פשוט עשירה, נפלאה, כל כך טעימה וקרנצ'ית. אם אהבתם את המתכון, אתם מוזמנים לעשות לו לייק, וכמובן להירשם לערוץ שקדי הום קוקינג שלכם ובשבילכם, אלפי מתכונים מחכים לכם שם. תודה רבה וביי ביי.